בשבטי ישראל הודיעה נאמנה. יש מוסד קדוש בשם בית נעמי שמטפל בהרבה בנות שלא יצאו חס ושלום לדרך אחרת, והוא מקרב אותם לתורה, למצוות, והולכים בדרך ישרה, מחנך אותם בתורה. עכשיו מי שיחזיק במוסד הזה, מוסד קדוש, מוסד טהור, מוסד שמוציא נפשות, וכל מי שעוסק לעזור לדבר הזה, הקדוש ברוך הוא יציל אותו, ישמור אותו, יחיה אותו, יקיים בו הפסוק עת חיים היא למחזיקים בה ותבחייה מאושר לנכד החינועם תקול שנים רבות נעמות וטובות ואתם בדבקים באדמה אלוהיכם חיים כולכם היום. הרב מברך אותנו בעזרת השם להצלחה, שבצליח אותך. אמן, אמן.